הזמנו מצטיין שבמצטיינים, שיהיה אורח הכבוד שלנו, הפרופסור, השופט, הנשיא, השופט ברק. על מעלותיו המשפטיות והמקצועיות, בוודאי תשמעו מהדיקן, אבל אני רק אומר בתמציתיות, במילה אחת, מה מסמל עבורי, או מה משמש עבורי פרופסור ברק, או השופט ברק, אני לא יודע בדיוק איך לקרוא לו, אבל שני התארים האלו נכונים. אנחנו, שומרי תורה ומצוות, אנשים תורניים, גדלנו וגדלים על הנושא של תורה שבכתב ותורה שבעל פה. והתורה שבעל פה אצלנו נחשבת ליסוד שביסודות, כי אנחנו עברנו בהיסטוריה שלנו הרבה מאוד כתות וכאלה שהתנגדו לתורה שבעל פה והחשיבו רק את תורה שבכתב. וכמובן שאלה ניתחו מהיהדות המסורתית. להבדיל או לא להבדיל, במשפט הכללי, האזרחי, גם שם יש את הוויכוח הזה של תורה שבכתב ותורה שבעל פה. הפרופסור ברק מסמל, הייתי אומר, את התורה שבעל פה. כלומר, איך אפשר לקחת את התורה שבכתב, את החוק הכתוב, ולפרש אותו ולהתאים אותו לרוח הדברים. ולכן הערך שלו בעיניי, ואני בטוח שגם בעיני אנשים אחרים, שומרי תורה ומצוות, הוא ערך גדול מאוד, ואני מקדם אותו בברכה שהגיע בצל קורתנו, ואנחנו בוודאי נשמע ממנו דברים מחכימים. תודה. דוקטור זיכרמן, היי.